צריך לעשות בעולם הזה הוא נצלב, נקבר וקם לתחייה, לפי המסורת הנוצרית כמובן. בבית לחם יש קהילה נוצרית, והייתה שם קהילה נוצרית במשך מאות שנים. כמה היא מונה היום? אני לא יודעת כמה היא מונה היום. אני כן יכולה לספר לכם שיש גם תעשייה מאוד גדולה של מזכרות, כי בית לחם היא אבן שואבת לצליינים במשך כל הדורות. ותמיד תמיד מגיעים צליינים לארץ, החל מהמאה הרביעית לספירה, במשך מאות שנים. זו תנועה שמעולם לא פסקה, גם בימים של מלחמות, של מסעי הצלב, של תקופות של שלטון מוסלמי, עות'מאני, ממלוכי, באינתיפאדה. כמה משמעות אבל מקבלת ויש לאותה קהילה נוצרית שיושבת בשטחי הרשות הפלסטינית? תראי, זאת שאלה מצוינת, כי באמת זאת שאלה נהדרת גם לגבי הקהילה הנוצרית בבית לחם וגם הקהילה הנוצרית בארץ הקודש. מצד אחד, זה המקום הקדוש ביותר לעולם הנוצרי, גם בית לחם, גם כנסיית הקבר, גם כנסיית הבשורה, עוד המון כנסיות בארץ. ומצד שני, הקהילה הנוצרית היא די קטנה, צנועה. רוב הנוצרים בעולם, לא זו בלבד שהם לא גרים בארץ הקודש, גם אין להם שום כוונות לעשות עלייה ולגור במקומות הקדושים. אבל אני רוצה לשאול אותך במישור הזה של המתח שסובב אותם נוצרים שחיים בשטחי הרשות הפלסטינית. יש הרבה מתח, הרבה מאוד חוסר ודאות כלכלי שהם חיים לצידו. האם הם מרגישים מאוימים, הם מרגישים מנגד בטוחים, איך הם חיים שם את חיי השגרה שלהם? תראי, זה מאוד תלוי את מי את שואלת. אני מכירה כמה אנשים שגרים בבית לחם ועובדים שם, והם אומרים שלא, דווקא אין מתח וחיים בסדר גמור ביחד. אבל העובדות מראות שיש כאלה שארזו את הפקלח והיגרו לקנדה, לארצות הברית, למקומות אחרים בעולם. מבחינה כלכלית, יש חנויות ענקיות בבית לחם. באמת כמו מול ענק שאת נכנסת ויש שם מזכרות מצלב קטן בדולר ועד נייטיביטי סין, שזה מין יצירה מגולפת בעץ זית שיכולה לעלות 40 או 50 או 60 אלף דולר, ויש לכך קונים. יש ביקוש. יש ביקוש בהחלט. אני לפעמים נכנסת לחנויות ואני אומרת, רגע, איפה הסט הזה שחשבתי שלעולם הוא לא יימכר, כי מי ישקיע כל כך הרבה כסף? ומסתבר שיש כאלה שמזמינים. מהבחינה הזאת, השקט הביטחוני, היחסי כמובן, ביהודה ושומרון בשנים האחרונות הגביר את כמות הביקורים של הנוצרים שם? לגמרי. אני יכולה להגיד לכם, באמת מכל הלב, האינטרס של שקט, ביטחון, שלום, יציבות פוליטית, שמביאה יציבות כלכלית, הוא אינטרס של כולנו. גם של אותם אנשים שהם בעלי החנויות, אם דיברת על אנשים יותר פשוטים, האנשים שעובדים שם. את יודעת, זה מין מעגל כזה, גם הקיוסק במיינג'ר סקוואר, שהתייר הולך לקנות גלידה או גזוז, כולם מרוויחים. זה מעגל, זה כמו שאת זורקת אבן לשלולית ויש מעגלים, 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 וזה קשור לכולם. וצריך לומר שמי עומדת בראש עיריית בית לחם היא נוצריה, נכון? כן, זה לא סתם. אישה נוצריה, זו בהחלט הקהילה הנוצרית היא אולי קהילה קטנה, אבל היא מאוד משמעותית, היא גם סוציו-אקונומית גבוהה, משכילה, אנשי העולם, אנשים שיוצאים לחול, יש להם הרבה פעמים אשרות מעבר, הם אנשים מאוד חזקים. פרופסור שטיינברג, אני רוצה לצרף אותך לחלק. ואנחנו שבים עלייך, הדוקטור יעל גוטר, מומחית לצליינות נוצרית מודרנית, על רקע הגעתו של אובמה לבית לחם. הקדמנו ודיברנו קודם לכן, בעת שאובמה עדיין היה בירושלים, על החשיבות של הביקור הזה בכנסיית המולד, שאולי קצת רקע על המקום הזה? אני אשמח לתת רקע, אני לא יכולה להתעלם מהעובדה המעניינת שכשאובמה נוסע לבית לחם לכנסיית המולד, בדיוק יש לנו אובך שמקלקל לנו את כל התוכניות, כל הפרידה החגיגית בנתב"ג, כל מיני טיולים, כל הניקיונות של פסח. יש פתגם ביידיש שהאדם מתכנן ואלוהים צוחק, ואולי זאת באמת תזכורת כזאת, שיש איזשהו כוח עליון שטורף את הקלפים ומחליט מעל כל ההחלטות שלנו. עכשיו לעצם העניין, כנסיית המולד בבית לחם היא כנסייה מאוד מאוד חשובה. נוצרים בכל העולם נושאים אליה את עיניהם, ולא רק נוצרים, אתם יודעים, אני אגלה לכם סוד, שאפילו מוסלמים מאוד מקדשים ומעריכים את המקום הזה, כי ישו אצל המוסלמים הוא נביא מאוד חשוב, נקרא נבי עיסא.
ואומנם המוסלמים עושים חאג' או עלייה לרגל או פילגרימייג' למכה, אבל יש להם גם זיארות למקומות קדושים נוספים, כמו למשל הר הבית אצלנו בירושלים, ואפילו לכנסיית המולד. חשבתם על זה פעם? נקודה בהחלט מעניינת. אז בית לחם היא קדושה גם לנוצרים, גם למוסלמים, גם לנו, כן? קבר רחל, דוד, עיר דוד, אפילו בברית החדשה בית לחם נקראת עיר דוד. ברשותכם, אני רוצה לקרוא לכם כמה פסוקים על הלידה של ישו בבית לחם. אני קוראת, הברית החדשה היא מורכבת מ4 אבנגליונים, 4 בשורות, ואחת מהן היא הבשורה של לוקאס, וממנה אני קוראת מפרק ב'. בימים ההם יצא צו מאת הקיסר אוגוסטוס לערוך רישום תושבים בכל הארצות, וגם יוסף שהיה מבית דוד ומשפחתו עלה מן הגליל אל יהודה, מהעיר נצרת לעיר דוד הנקראת בית לחם, להתפקד עם מרים ארוסתו והיא הרה. כאשר היו שם מלאו ימיה ללדת וילדה את בנה הבכור. לאחר שחיתלה אותו השכיבה אותו באבוס, כי לא היה להם מקום במלון. מה זאת אומרת לא היה להם מקום במלון? זה לא מלון המלך דוד שאובמה התארח בו. מדובר אולי בחאן, שזאת חצר סגורה עם חדרים מסביב, ואולי אפילו בצימר, צימר של משפחה בבית לחם, שבגלל המפקד הם ערכו גם אורחים, ובעצם האבוס או המקום של בעלי החיים היה בתוך מערה. באותם ימים מערות היו מקום מאוד נפוץ, גם למגורים וגם לבעלי החיים וגם בתור מחסן למזון. הטמפרטורה שם נשמרת קבועה, קריר בקיץ, חמים בחורף, מקום נפלא. מאחר שבקומה העליונה כנראה היו הרבה אורחים ולא היה מקום, הציעו להם להיכנס למערה, היכן שנמצאים בעלי החיים. ושם תארו לכם את מרים יולדת את ישוע ושמה אותו, מניחה אותו באבוס. ובאמת, אני מקווה שאובמה באמת ירד היום לאותו אבוס, לאותה מערה, שיש שם כוכב שמציין את המקום שבו ישוע נולד, וליד זה יש אבוס. ובאמת, לפי המסורת, באבוס הזה הניחה מרים את ישוע התינוק. זה בתנאי ובהנחה שתנאי מזג האוויר אכן יאפשרו לו. בכלל, בלוז הצפוף שפתאום נוצר עם ההתאחרות של הביקור הזה בכל הקשור ליציאה מירושלים לבית לחם. עוד מעט נוכל לשוב על התמונות ש... לך דוקטור יעל גוטר, מומחית לצליינות נוצרית מודרנית. הנשיא אובמה נמצא בבית לחם, קצת על הקהילה הנוצרית שמתכנסת שם, שהיא דלדלה מאוד בשנים האחרונות בשטחי הרשות הפלסטינית. הקהילה הנוצרית בשטחי הרשות הפלסטינית באמת היא דלדלה, כי קשה להיות בסיטואציה כזאת שאתה מרגיש לא בטוח, שהעתיד שלך לא בטוח. אני רוצה גם לדבר קצת על אובמה בתור נציג של הקהילה הנוצרית האמריקאית, ואני יכולה לספר לכם שהאמריקאים הם אנשים ברובם מאוד דתיים. רוב האמריקאים הולכים בכל יום ראשון לכנסייה. זאת יכולה להיות הכנסייה הקתולית או הפרוטסטנטית או הבפטיסטית, אבל הם הולכים. ומכאן גם אולי הבחירה הלא מקרית של אנשיו של הנשיא לסיים את הביקור דווקא בתמונה הזאת של הרכבים של השיירה של הנשיא שעוזבים את כנסיית המולד בבית לחם. אני מסכימה איתך, אמיר, ב100%. אני בטוחה שזה ממש לא מקרי. זה אקורד סיום מאוד יפה, שמדבר אל כל הנוצרים בעולם ואל כל האמריקאים. כן. כי באמת לראות את התמונות האלה של כנסיית המולד, לא מזמן חגגנו את חג המולד, עוד מעט נחגוג את חג הפסחה. זה מדבר לליבו של כל אמריקאי. וכל אמריקאי רואה את התמונות האלה ואומר, וואו, איזה יופי, הנשיא שלי ייצג אותי והיה בכנסיית המולד. בואי נשאר עם התמונות האופטימיות, החגיגיות, הטקסיות האלה. אנחנו נפרדים ממך, תודה רבה שליווית. תודה רבה לכם. במהלך השידור הארוך הזה. דוקטור יעל גוטר.